ולוג מתאמני קליסטניקס, חזרנו לחדר כושר, הולכים לחדר כושר לריב עם ילדים על מתקנים. יאללה בוא נראה מה יש. בוא נצלם קצת. אז אתה יודע, אנשים אומרים, אבל מה? וואו, יפה. וואו, יפה, יפה. בום. תן עוד. מה אתה אומר, מתאמני קליסטניקס יכולים להרים 120 קילו? בטח שכן, עכשיו. יופי. גם אנחנו 80, יאללה קדימה. דגדג. לא קשה לך, יאללה תעלה. בוא נראה, מתאמני קליסטניקס יכולים להרים 100 קילו. טוב. איזה שור. כן. וואו, איזה סוס. יאללה, 110. בום! יש לך עוד אחד קל. בוא'נה, איזה חיה. בעלי הראשונה עם אין, טורף. קל לך. טוב! לבד, תעיף את היד שלך. תן עוד אחד. יופי, תעיף את זה, זהו. יואו, איזה סוס. מצאתי מישהו סוס בחדר כושר שבאמת עושה מתח עם משקל. אם אתה מצליח לעשות 70 קילו, אני שולח לך 100 שקל. 100 שקל בביט. קוראים לך? עומרי, מאיפה אתה? עומרי, בן יעקב. יופי, מה עושה בחיים? קצר. נראה לי שובר את השיא. יאללה, חזק, סגור. נראה לי? איפה? 42, לא תפסת טוב, אתה נראה לי בחור שיכול לסגור 70. אני בכוונה אוהב לבוא לחדר כושר עם בגדים ארוכים, שיחשבו שאנחנו שקיפים. טוב, אנחנו לא מצאנו את עצמנו עם המכשירים, אז פשוט העמסנו עצמנו משקל. 1, 2, עוד גובה. תעיף את החרא הזה, מה זה עושה בכלל? מה זה השטויות האלה? בום, עלה, בום. יופי, ככה עולים מתח. טוב, 3. עוד אחד, 4. טוב, אנחנו לא מסתדרים, כל המכונות פה, אז הלכנו לבית שלנו. הבית שלנו זה אנחנו עם משקל. טוב, מצאנו כדורגלן של החיים, יש לי הרגשה שנראה אותו בליגת טוטו. מה השם שלך? איך? בן כמה? 16. אתה יודע מה, אני מוריד לך את 10 קילו. אם תצליח 60 קילו, אני מביא לך 100 שקל בביט. סבבה? כן, 60. פעם ראשונה שראיתי מישהו עושה את זה עם החולצה. יאללה, 3, 4, הכי חזק. הכי חזק, תראה לי. 40. הופה. יש הרגשה שהוא סוגר לפחות 60 קילו. יופי, אתה צריך... שמאל אתה שמאלי? שמאל, כן. יופי. קודם כל, מה השם שלך? יונתן. גם אני יונתן. איזה אלוף, אחי. בטוח שאתה סוגר. יאללה, תעשה 70 קילו, אני שולח 5 שקל בביט. תקשיב. ככה או מה? הכי חזק שאתה יכול, מה שנוח לך, מה שמרגיש לך בנוח, או כלפי מטה או לצד, אבל הכי חשוב שהסגירה תהיה הכי טובה שיש. סבבה? הכי חזק, 3.
4, יאללה, אני מת לשלוח לך את 100 שקל בביט, בבקשה, בבקשה, הכי חזק, 3, 4, בום, הכי חזק, הכי חזק, הכי חזק, הכי חזק, תראה לי גם הצלחת? טוב, רגע, תראה לי, עכשיו תעזוב את זה. זה נותן פעם אחת הכי חזק, 50, בוא'נה, מקצוען, שתדע מקצוען. כמה צריך להגיד? אז אני אעשה לכם סקירה כללית. האמת שחדר כושר זה דבר חמוד, כולם שם אדון לעצמן, אין אווירה, אין כלום, אבל הצלחנו להוציא משם אנשים קצת להוציא אותם מהזון שלהם של המושפעות. וזה הדבר הכי חשוב בקליסטניקס, אתם מבינים? להוציא אותם מהמושפעות. כולם שם ככה מסתכלים עליך. עם האוזניות וזה, משחקים את הרציניים, לא מחייכים. יאללה, עשו הטמבלים. אנחנו יותר שחיפים ממכם ומרימים פי 10 יותר ממכם. מי יכול להתגעגע לחדר כושר, אחי?